עמוס היקר, מקום של הרבה אהבה, החלטנו לעשות לך חגיגה קטנה בגלל שאתה אדם יקר, צנוע, כיף להיות איתך ואיש גדול של נתינה. לכן בגלל כל האהבה הזאת אליך, בגלל מי שאתה, Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday to you. יום הולדת היום, יום הולדת לעמוס. עמסקה, עמסקה, ריסיפונו מקה. רק אני. כן, ניסים, דבר. זה הולך לירי? כן. נשיקות, תעשי חיים. מזל טוב. שנחיה ושנזכה. לפני 3 חודשים צחי שואל אותי מה העניינים, אמרתי לו ככה כזה, לא משהו. הוא פנה לגילוש אחרי שבוע, כבר הייתה לי פגישה. לפני מספר ימים אלי מימש את האופציה ונכנס שותף 50%. וואו! מזל טוב. תחזיר את המתנה. תודה לכל מי שעזר ותודה על המתקה, וצביקי אתה הולך לחטוף בו. תגיש בזה תה. הרוח לא רוצה לנשור ועל החוט לא מרפה אותי חונקת בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות על כיסא ישן לבדי יושבת אני לא בטוח מה לומר אם כדאי בכלל לגשת לסגת ורוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לשבת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החור. איזה חור, אולי נזוז שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון הלילה לא עולים בחדר מדרגות מוציאה מפתחות פותחת דלת שולחן קטן 2 כורסאות שואלת מה תרצה לשתות